Audio Jungle. Audio Jungle. ילדים מתחת לגיל 6 או 7 הם הרבה פעמים חומר ביד היוצר. להורים יש השפעה מהותית עליהם. וכשיש להם בעיות, הרבה פעמים אנחנו מלמדים את ההורים איך לעשות אפילו לפעמים דברים קטנים כדי שלילד יהיה יותר טוב. הטיפול הדיאדי הוא טיפול שהורה וילד נמצאים בחדר ובעצם משחקים, הוא טיפול שההורה לומד איך להיות יותר טוב עבור הילד שלו, איך להיות בעצמו יותר רגוע ואיך להרגיע את הילד שלו. הורים מספרים שהטיפול הזה עשה להם מאוד טוב בנשמה ובלב. שעה בשבוע הם הקדישו עבור הילד שלהם. שעה בשבוע הם הרגישו את המשמעות ואת היכולת שלהם לעזור בצורה מהותית לילד שלהם. ככה הם יוצאים בעצם גם עוזרים לילד וגם הרבה יותר מסופקים עם עצמם, עם ההורות של עצמם.